פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ניצבים וילך שנת תשע"ז, הדרשה האחרונה של שנת תשע"ז. ידועים דברי הטור שכאשר חל אירוע במהלך השבוע יש לו קשר בקריאת התורה של שבת שלפניו, ואם אנחנו קוראים פרשת ניצבים וילך לפני ראש השנה, סימן שבפרשה הזו יש את ההכנה הדרושה לקראת ראש השנה. הטור בסימן תו כ"ח, שהוא מביא סימנים לגבי קביעת המועדים, כותב הטור: פקדו ופסחו, ובמעוברת סגרו ופסחו, מנו ויצרו, צומו וצלו, עמדו ותקעו. זאת אומרת שהטור מצא את החיבור לעניין ראש השנה ובעמדו ותקעו. פרשת ניצבים, אתם ניצבים היום כולכם לאשר מכולכם, עמדו, הכוונה לעמוד למשפט, עמדו, עמידה זה לשון של הכנה למשפט, מופיע בתהילים: למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך. עניין המשפט נעמד בצורה של עמידה, ודרך אגב הרב זוננפלד אומר שהגימטריה של הפסוק הזה, למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, הגימטריה של זה זה ראש השנה. אז עצם הפסוק הזה מסמל את ראש השנה. עמידה מופיעה גם ועמדו שני אנשים, עמידה מופיע והוא עומד עליהם. אומרים חז"ל, והנה דורשים חז"ל, אלוקים ניצב בעדת כל, הקדוש ברוך הוא ניצב ביחד עם הדיינים. אז עמידה זה לשון של עמידה למשפט, ולכן אומרים תמיד הוא מתייצב למשפט, הוא מתייצב למשפט, פירוש דבר למשפט צריכים לבצע בעמידה. הפרשה שלנו פותחת: אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. ניצבים זה לשון של עמידה, התייצבות, וכולנו בעזרת השם ביום רביעי בלילה בעזרת השם נתייצב כולנו בליל ראש השנה, וביום חמישי בבוקר בהנץ החמה יתחיל מערכת הדין של כל אחד ואחד מאיתנו, כמו שנאמר: כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון. אנחנו היינו רוצים לעמוד על פסוק אחד, או יותר נכון מקבץ של ארבעה פסוקים בפרשת השבוע, שהם יהוו עבורנו את ההכנה לקראת ראש השנה ואת ההכנה לקראת יום הכיפורים. בגלל שאת השיעור הזה נחלק לשניים, חציו נאמר היום כהכנה לראש השנה, השיעור הבא בשבוע הבא אין שיעור, בעזרת השם ליל שישי בשבוע הבא זה ליל בית לראש השנה, השיעור לא יתקיים, אבל השיעור הבא ברצות השם יתברך יתקיים בערב יום הכיפורים, 20 שעות לפני כניסת יום הכיפורים, בעזרת השם זה יהיה השיעור לקראת יום הכיפורים, ושם נעסוק בדברים הקשורים ליום הכיפורים. אם ככה, יש לנו כאן השבוע אנחנו נדבר על עניינים שקשורים לראש השנה, ובשבוע, בעוד שבועיים בעזרת השם, נדבר על עניינים הקשורים ליום הכיפורים. הנושא שממנו, הפסוקים שממנו נתחיל את הנושא, זה פסוקים שמופיעים בפרשת השבוע ניצבים, פרק ל' פסוק י' א'. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים היא לאמור, מי יעלה לנו השמיימה ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים היא לאמור, מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשנה. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. פסוקים מאוד מוכרים, בגלל שחיברו עליהם שיר. נו, אז כולם מכירים את השיר, כולם מזמזמים את השיר, והכל ברור מאוד. אנחנו בעזרת השם רוצים ללמוד מה פירוש הפסוק הזה, כשהתורה כותבת כי המצווה הזאת, למה התורה מתכוונת. התורה השאירה את זה פתוח, כי המצווה הזאת, והיא לא מציינת על איזה מצווה מדובר. אז הגמרא במסכת עירובין בדף נ"ה אומרת הגמרא: אבי מבר חמא בר דוסא אומר, לא בשמיים היא ולא מעבר לים, שאם בשמיים היא צריך אתה לעלות אחריה,
ומעבר לים היא, צריך אתה לעבור אחריה. פירוש הדבר, שהפסוקים האלה עוסקים בלימוד התורה. כי המצווה הזאת, הכוונה מצוות לימוד התורה, והמצווה הזאת מעבר לים, המצווה הזאת בשמיים, איפה שהיא נמצאת, אתה צריך ללכת אחריה. כך אומר דעה ראשונה בגמרא. והשנייה בגמרא, רבא אמר, לא בשמיים היא, לא תימצא התורה במי שמגביה דעתו עליה כשמיים, ולא תימצא התורה במי שמרחיב דעתו עליה כים. אז הגמרא מביאה דעה נוספת, מה הכוונה לא בשמיים ולא מעבר לים, שוב הדרשה של חז"ל, עוסקים חז"ל בנושא שקשור לתורה הקדושה. רבי יוחנן אמר, לא בשמיים לא תימצא התורה בגסי הרוח, ולא מעבר לים לא תימצא לא בסחרנין ולא בתגרנים. התורה לא תימצא לא בסחרנים ולא בתגרנים, אלה שתי הדוגמאות הנוספות שחז"ל מביאים, כאשר הדרשה של כולם סובב מסביב לעניין של התורה הקדושה. מה החילוקים ביניהם? בשביל זה צריך ללמוד עין יעקב, אין לנו את הזמן כרגע, מי שירצה יעיין בעין יעקב, ברשב"א, בכל המפרשים שם בעין יעקב, מה החלוקה שישנם בין הדעה הראשונה של אבדימי בר חמא בר דוסא לבין רבא לבין רבי יוחנן. רש"י הקדוש בפרשה מביא את דברי הגמרא כפשוטו, אומר רש"י, לא בשמיים, שאילו הייתה בשמיים היית צריך לעלות אחריה וללמדה, ולא מעבר לים, שאילו הייתה שם היית צריך לעבור וללמוד אותה. פירוש דבר, לא בשמיים לא בעבר בים, אם התורה הייתה בשמיים היית צריך ללכת לשמיים, אם התורה הייתה מעבר לים צריך לנסוע מעבר לים. עד כאן דברי רש"י, רש"י לקט בקיצור. אומר רש"י, כי קרוב אליך הדבר מאוד, אומר רש"י, מאוד פשוט להבין את התורה. אז ניתנה לנו תורה שבכתב, מה שאתה לא מבין תורה שבכתב, יש לך תורה שבעל פה, ובזה אתה תבין. עד כאן הדברים הנפלאים של רש"י הקדוש עם דברי הגמרא. בא הספר ים דרך ושואל שאלה מאוד יפה. לא בשמיים ולא בעבר לים, אלה שתי דוגמאות שרוצים להציג דבר שהוא בלתי אפשרי. שהחז"ל רוצים להגיד דבר שהוא בלתי אפשרי, לא נתפס, לא יהיה בחיים, הם מציינים בשמיים ומעבר לים. איפה זה מופיע? גמרא, מסכת גיטין, דף פי דלת. אומר אדם לאשתו, הרי זה גיטך על מנת שתעלי לרקיע. יהיה לך גט אם תגיעי לרקיע, או על מנת שתעברי את הים הגדול ברגליך. אינו גט. אתה רוצה לדעת מה הדבר כזה שלא נקרא גט? אתה אומר לו, שמע, את רוצה גט? תעלי לשמיים. אני לא מבין, אם היא עולה לשמיים היא כבר לא שיחה אותו, לא כל כך מבין מה התנאי הזה, בכל אופן, תעלי לרקיע. נו, זה אופציה אחת. או תעברי את הים ברגליך. פירוש הדבר, אומרת הגמרא, אינו גט. למה אינו גט? אמר רבי יהודה בן תימא, כל תנאי שאי אפשר לו לקיימו בסופו והתנה עליו מתחילתו, אינו אלא כמפליגה בדברים. אם זה דבר שלא מציאותי, לא שייך לקיים אותה, הוא מפליגה בדברים, אומר רש"י, שאין בליבו לשום תנאי, אלא להקניתה בעלמא, מרחקה ודוחה אותה בדברים. זה סתם אומר, זה פטפוטי דברים, הוא סתם אומר לה, תעלי לרקיע, תקבלי גט. נו, יכולה לעלות לרקיע? סתם מה שנקרא למרוח, שום דבר לא. פירוש הדבר, כאשר חז"ל רוצים לציין דבר שההיגיון לא תופס אותו, אין לו שום תפיסה בהיגיון, הוא בלתי אפשרי, מה הם בחרו? תעלי לרקיע או תלכי מעבר לים. אלה שתי דוגמאות שבכלל לא שייך בכלל. נו, שואל הספר בים דרך שאלה מאוד יפה, אז למה התורה בחרה לגבי לימוד התורה, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא בשמיים ולא מעבר הים. שתי מה שנקרא הכי קיצוני שיכול להיות, זה בשמיים, למה התורה בחרה את הדוגמה הזאת? אומר הספר ים דרך תשובה מאוד מאוד יפה, התורה בחרה את הדבר הכי קיצוני, אתה יודע למה? לומר לך שהדבר הכי לא סביר, תאמר, שמע, בשמיים, מעבר לים, שתי דוגמאות האלה נחשבים שאי אפשר לקיימו, לומר לך שכלפי התורה הקדושה אין שום מניעה לקיים את התורה, אין דבר שימנע אותך מללמוד תורה. אם צריך לעלות את השמיים תגיד אי אפשר להגיע, אין דבר כזה שלגבי התורה, לא תוכל לקיים את זה. אין דבר כזה שכלפי השמיים, בגט היא לא יכולה להגיע לשמיים. בתורה אם צריך הוא יגיע גם לשמיים, אם הוא צריך הוא גם יגיע למעבר לים. לכן בחרה התורה בדווקא את שני הדוגמאות הכי קיצוניות, הכי בלתי אפשרי שזה יהיה, כדי למד אותנו שמה? למד אותנו שגם דבר שנראה לך בלתי הגיוני בעליל, אבל כלפי התורה הקדושה, הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע,
תדע לך שאין דבר שלא ייתכן בתורה הקדושה. מה הספר שם ישמואל, פרשת בו, שנת תרע"ו, ומביא בשם אבא שלו, בעל אבני נזר. דבר נפלא. רש"י אומר, לא בשמיים ולא מעבר לים, לא בשמיים. שאם היה בשמיים, היית צריך לעלות אחריה. ואם מעבר לים, היית צריך לעבור אחריה. שאל אותו אבא שלו, בעל אבני נזר, בסדר, הוא צריך לעבור אחריה. הוא יכול לעבור אחריה? צריך לעבור אחריה. הוא יכול לעלות לשמיים? מצאנו אנשים שעלו לשמיים. או אחרי שהם סגרו עיניים, או לפני שהם סגרו עיניים. אבל שזה צריך רכבי אש, סוסי אש. ואין לנו סוסי אש. מה יש לנו רכבי אש? אין לנו. אז מה אתה אומר לעלות לשמיים? בלתי אפשרי. צריך אתה לעלות לשמיים. בסדר, אני צריך. נו, ולכן מה? אני יכול? אמר לו אבא שלו תשובה מאוד יפה. אמר לו, כשאדם שולח שליח לפעולה מסוימת, שולח שליח, איך קוראים לשליח? קוראים לו ידה אריכתה של המשלח. בלשון חז"ל זה נקרא ידו כידו. כוח המשלח בשליח. או שלוחו של אדם כמותו. אבל חז"ל רוצים לומר לנו, אתה שולח מישהו, הוא הידה אריכתה שלך. הוא הידה ארוכה שלך, הוא הזרוע המבצעת של המשלח. אמר לו אבא שלו דבר נפלא. אם הקדוש ברוך הוא אומר כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, אני ציוויתי אותך. אם אני ציוויתי אותך, אז מה אתה? אתה השליח שלי. אם אתה שליח שלי, אין שום מניעה שתגיע גם לשמיים. למה? כי ידך כידי. אני נמצא בשמיים, נכון? אם צריך להגיע לשמיים, אני אדאג שתגיע לשמיים. ולא מעבר לים. אם צריך להגיע מעבר לים, אני גם נמצא שמה. זאת אומרת, אם אתה עצמאי, עצמאי לא שייך. אבל אם המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, אני מצווה אותך. פירוש דבר שאתה שליח שלי, אם אתה שליח שלי, אתה יכול להגיע מעבר לים, אתה יכול להגיע לשמיים, אתה יכול להגיע לכל מקום. עד כאן דבריו הנפלאים של השם ישמואל, פרשת בו, שנת תרע"ו. אנחנו רוצים ללכת לתשובה נוספת, רעיון נוסף של האור החיים, של המהרש"א. אומר המהרש"א שם בגמרא בעירובין, אומר המהרש"א, למה הגמרא, למה התורה כתבה, לא בשמיים ולא מעבר לים? אומר המהרש"א, מפני עומק המושג וקוצר המשיג. לפי שהאדם מונע את עצמו מן התורה והחוכמה, או מפני עומק המושג, הוא אומר, שמע, התורה עמוקה, לא מסוגל, לא בשבילי. או מפני קוצר המשיג, מה זה קוצר המשיג? אני! קוצר המשיג, מה? אני יכול להיות דוגמה לתורה וחייך. אני בא לשיעור, יושב, מסתכל על הרב, יש דבר אחד שאני יודע, רבי חנניה בן הקשיא. אני יודע מה הוא אמר, תשאל אותי בסוף השיעור מה הוא אמר, אני זוכר מה הוא אמר. לא אומר שום דבר, איך אומרים? נכנס באוזן אחת, יוצא בשנייה. כך אומרים, וחז"ל מביאים במדרש פרשת השבוע, אומרים חז"ל, משל לאחד שאמר לעבד שלו, לקח בן אדם, ואמר לו, אדוני, אתה רוצה משכורת? הוא אומר, כן, כמה אתה רוצה? שום דבר, אין לו דרישות. איך אומרים? מינימום, מינימום. כמה זה מינימום היום? 30 שקל? בראבו, 30 שקל. בא בן אדם, אומר לו, שמע, יש פה חבית ריקה, פה הנהר, אם אתה יכול בבקשה, תעביר מים מהנהר לתוך החבית. בראבו. עם מה להעביר? הוא נותן לו מסננת. מסננת. נותן לו מסננת, הוא אומר, בבקשה, תעביר עם המסננת. הוא מסתכל עליו ותגיד, אתה נורמלי? עם המסננת? מה עובר מפה עד אתה הולך מטר? מה נכנס לתוך המסננת? שש טיפות. הוא אומר, אדוני, מה אתה רוצה? קיבלת 30 שקל שעה? אתה עובד משמונה עד ארבע, מה אכפת לך כמה טיפות נכנסות? מה אכפת לך? כך תכניס את המסננת, תצא. בסוף תקבל משכורת. אומר המדרש, אותו דבר תורה. מה אמרתי לך? שאתה חייב לבוא, אתה חייב להבין? בחייה אותך אפשר להבין? אתה בא לבית כנסת, אתה יושב שעה בשיעור, לא מבין שום דבר. רבי חנניה בן הקשיא, אתה יודע להגיד? כבר טוב. ברוך השם, אתה יודע, אתה רואה משפט אחד כבר קלטת, למה? טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, בסוף יתמלא החבית. כמה זמן זה ייקח, זה עסק שלך, כמה זמן זה ייקח? 10 שנים, 15 שנה, זה לא עסק שלך. אז נכון מבחינתך, התורה היא עמוקה מאוד, עמוקה. או שהתורה מה? או שאתה קוצר המשיג, אומר, אני דפוק כזה, אני יכול ללמוד תורה? מה קרה לך תורה, משה רבינו, אני יכול ללמוד תורה? מה לי ולעניין הזה? אומרת התורה, לא בשמיים ולא מעבר לים. אפילו אתה מסננת, מה נכנס באוזן אחת, יוצא באוזן השנייה. אספר לכם סיפור, למה לא? הייתי לפני כמה שנים בשבע ברכות בחוץ לארץ, אז
שם אשר אבחות היה איזה אחד כזה, בתחן כזה, אחד כזה, חמוד כזה, הוא אומר. אז הוא סיפר שם סיפור. הסיפור כנראה מתאים שם למקום, אני לא יודע על מה הוא דיבר, אז הוא דיבר על משהו, אני לא יודע להגיד לכם בדיוק על מה, אבל הסיפור, כשולם, כולם צחקו, הבינו על מה מדברים שם. הוא סיפר שבארצות הברית יש הנהגה, מותר במדינה חודש אחד בשנה לצוץ צבאים. צבאים. צבאים הם חיות מוגנות. חיות מוגנות. אבל חודש אחד בשנה המדינה מרשה להרוג אותם. להרוג אותם. אנשים יושים, יוצאים, מקבלים, יש שמורות מיוחדות שם הם נמצאים, לוקחים, מקבלים אקדחים בכניסה לשמורה, ויורים בהם, הורגים אותם, ואנשים גויים לוקחים אותם ואוכלים אותם, צבעים יש לו בשר מאוד טעים, יצאו, הורגים אותם ואוכלים אותם. יום אחד מתארגן איזה בית כנסת אחד בארצות הברית, הוא אמר את השם של בית הכנסת, כולם צחקו, אני לא יודע מה זה בית הכנסת הזה. בקיצור, מתארגן בית כנסת, יוצאים לציין. כל אחד שמעוניין ירשום את השם, צריך לדעת שעל פי ההלכה אסור לעשות את זה. אסור סתם להרוג בעל חיים בלי תועלת, אסור להרוג. בעל חיים אתה צריך אותו, תהרוג אותו, מפריע לך תהרוג אותו, אבל הוא לא מפריע לך. זה נמצא שם בערבות, אני יודע, מה מעניין לך, אתה גר פה, שם זה נמצא 100 קילומטר, מה זה מפריע לך שיש שם צבעים? אלא מה? סתם, אנשים אוהבים לצוד, שיורים וזה, אקשן, ברוך השם, מבסוטים, טוב? אז מי שרצה ירשום, נרשמו 15 מתפללים, יוצאים לציין. לא יודע ביהודה כותב שזה מנהג של גויים וזה אכזריות ואסור לעשות את זה. טוב. יום ראשון בבוקר גמרו את התפילה, הולכים, יתכונים לצאת לציין. יש שם שני חבר'ה, יש להם, אחד יש לו ג'יפ עם 7 מקומות, אחד כזה, זה קיצור. התארגנו, יוצאים לדרך. לפני שהם יוצאים, אומרים לרב, הרב, הרב יבוא איתנו. הרב יבוא איתנו, מה? מה תגיד, אתם נורמלים? הרב, למה לא? בדרך ידבר דברי תורה. שעתיים נסיעה, הרב ידבר דברי תורה. שם שוכבים על הרצפה, מחכים שיבואו הצבאים. מה אנחנו עושים שם? שוכבים על הרצפה, כמה עם האקדחים כל הזמן. מחכים, מה עושים? שוכבים בתוך שוחה, בתוך, איך קוראים לזה? בונקר. שוכבים בבונקר ומחכים שהם יבואו. אז שם מה עושים? שם מספרים ג'וק, בדיחות. הרב יהיה שם, ידברו דברי תורה, למה לא? למה לא? מה? טוב. בסדר גמור, הרב השתכנע, אוי לרב שמשתכנע מהמתפללים שלו, בקיצור, השתכנע הרב, יוצאים, כל החבר'ה חסים לאוטו, כל הדרך דברי תורה, פיין הוא חשב, נכנסים לתוך הבונקר, לתוך השוחה הזאת, שוכבים שם בכניסה, כל אחד מקבל אקדח ממוספר, מקבל רובי ציד ממוספר, לכל אקדח יש מספר, פיין, נכנסים לתוך השוחה, שוכבים כל ה-15 אנשים בתוכו, והם מסתכלים, המשקפות, מגיע צבי מלמעלה, לעת איתותי ערב ככה, 5-6 אחרי צהריים, מתחיל השמש לשקוע, רואים איזה צבי אחד יורד מלמעלה, וואלה וואח הצבי כזה, 400 קילו אחד כזה, אבא של השבט, קרניים, כזה משהו, מסתכל לכל הצדדים כל רגע, וואלה, חתיכה חתיכה. בקיצור, הוא יורד לכיוון הנחל, הנחל היה לידם, ויורד מההר. כולם דורכים את הרובים, וכולם מסתכלים בקוקר, לתפוס את הצבי, תפוס אותו. ההוראה הייתה שעד שלא רואים כולם את הצבי בתוך הקוקר שלהם, יש כזה מקום שמסתכלים, לא יורים. אמרו, הרב נותן הוראה, מתי יורים? הרב הוא המורד העשרה. הוא נותן הוראה, מתי יורים? בראבו. בקיצור, הרב רואה אותו בקוקר, הוא שואל, כולם רואים? כן. הצבי זז עוד איזה... חצי מטר, כולם נכנס להם בפוקוס, אומר, יורי, פשירו, כולם ביחד, קאפ קאפ שם, 15, הצביע על הגב, רגליים למעלה, זיכרונו לברכה. מת, יופי. חכים 3-4 דקות שתצא נשמתו בתהרה, מת. קיצר, עכשיו, מה עושים עם הבחור הזה? מה עושים? הוא מת. אין מה לעשות איתו, לאכול אי אפשר, הוא מת לא בשחיטה. צריכים למכור אותו. בשר כזה אפשר למכור ב-$2,000. $2,000, מוכרים את הבשר שלו. נו. $2,000, מי לוקח את הכסף? התחיל ויכוח. אם לא היו תופסים כלום, חוזרים הביתה בלי לעשות כלום. אבל תפסו בו חושבים, כזה צבי, וואחד צבי. $2,000, מי לוקח הכסף? אז 10 מתוכם אמרו, מה אכפת לי הכסף? מה הכסף הזאת? תמכרו את זה, תביאו לבית הכנסת. מה? 5 אמרו, מה פתאום בית הכנסת? אני רוצה הכסף. שכבתי פה כל היום בתוך השוחה. מה קרה לך? אני רוצה הכסף, $2,000. אחד אמר, אם הוא רוצה, גם אני רוצה. קיצור, ויכוח 5 אנשים, החליטו לשלוח את הצבי לבדיקה. למה? לדעת מי הרג אותו. צריך לדעת איזה כדור הרג אותו.
זה אומר שלי הרג, אומר שלא הרג, זה הרג. לקחו את הצבי לאבו כביר. לקחו את הצבי לאבו כביר, צריכים לבדוק מי הרג את הצבי. פיין. במקביל שלחו גם את הרובים לבדיקה של מכון בליסטי. ירו. בסדר, ימצאו מי הרג. עכשיו, על מי שייך הכדור הזה. צריך לדעת לפי המספר של הרובה. לכל רובה יש כדור עם מספר. טוב, כעבור 24 שעות מגיע תשובה גם מהפתולוגיה וגם מהבליסטיקה. הרב הרג אותו. הרב הרג אותו. הכדור של הרב הרג אותו. נו, שואלים את הפתולוג למה? אומר, שמע, זה הכדור היחיד שנכנס באוזן אחת יצא בשנייה. וזה רק רבנים יכולים לעשות. לדבר ויכנס באוזן אחת יצא בשנייה? אומר, זה רק רבנים יכולים לעשות. למה הבאתי את זה? טרקסקל, אומרים חזל, אדם בא לשיעור מה? מסננת, נכנס באוזן אחת, יוצא בשנייה. אומרים לו, חזל לא עסק שלך. אתה תעשה מה אתה מצווה, מה אתה מצווה? תשמע שיעור, תשמע שיעור, אתה מה אכפת לך? מה יצא, לא יצא, כמה נקלט, לא נקלט, זה הציווי שלך. אומר לנו המהרש"ל, לא בשמיים ולא מעבר לים, על מה מדבר כאן? על דבר ראשון עומק המושג או קוצר המשיג. לכן אומרת התורה, אל תתרגש. התורה היא עמוקה ואתה קשה לך לקלוט, אבל אתה תקלוט. בא אור החיים הקדוש ואומר שהתורה מדברת על התורה ומצוותיה. לא בשמיים, אומר אור החיים הקדוש, הכוונה לתורה הקדושה. ולא מעבר לים, הכוונה לשמירת מצוות התורה. פירוש הדבר, שהתורה קשה, קשה להשיג את התורה. היא לא בשמיים, אומר משה רבינו, התורה לא קשה. הורדתי אותה מהשמיים לארץ, הייתי בשמיים והורדתי אותה. לכן לא בשמיים, לא נשאר שם שום דבר. ולא מעבר לים, אומר משה רבינו, גם אין לכם בעיה לקיים את המצוות. אני, אומר משה רבינו, לא יכול לקיים את כל המצוות. למה אני לא יכול לקיים את כל המצוות? למה? כי אני לא נכנס לארץ ישראל. למה? כי לא נתנו לי לעבור את הירדן. אם לא נתנו לעבור את הירדן, אני לא יכול לקיים את המצוות. אבל אתם נכנסים לארץ ישראל. אם אתם נכנסים לארץ ישראל, אתם יכולים גם לקיים את המצוות. אז לא בשמיים ולא מעבר לים. עד כאן דברי אור החיים הקדוש. הוא מחלק את העניין של השמיים ומעבר לים לתורה ולמצוות. אנחנו רוצים ללכת לפירושו של הרמב"ן ורבנו עובדיה ספורנו. הם לא נוקטים שהתורה מדברת על הפסוק כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום. התורה לא עוסקת במצוות לימוד התורה, אלא במצוות התשובה. כותב הרמב"ן ורבנו עובדיה ספורנו, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום בתשובה עוסקת התורה. המצווה הכוונה למצוות התשובה. למה? כי כל הפסוקים מתחילת הפרק, הכל עוסק בעניין התשובה. ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו, ושב השם אלוקיך את שבותך ורחמך, ושב וקיבצך. הכל התורה מדברת כאן על תשובה. אם התורה מדברת כאן על תשובה, פירוש הדבר, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, מה שכתבתי קודם, במה התורה עוסקת? בתשובה. מה התשובה? לא בשמיים ולא מעבר לים, אלא בפיך ובבך לעשותו. למה? כי לעשות תשובה מעל יתה צריכים להגיע לשמיים. לעשות תשובה מעל יתה צריכים לעבור מעבר לים. למה? בגלל שאתה נראה לך עבירה פרופר, עבירה קטנה שאתה עשית. אומר, מה השמיים? איזה שמיים? מה עשיתי? אפשר לחשוב מה עשיתי. מה עשיתי? לקחתי כוס מים ושתיתי בלי ברכה. מה עשיתי? מה עשיתי? גנבתי את הקדוש ברוך הוא. נכון? כתוב בגמרא, להשם הארץ ומלואה. אומרת הגמרא, כאן לפני ברכה, כאן אחרי ברכה. לפני זה, זה שייך לקדוש ברוך הוא. אחרי שברכת, אומרת התורה, והארץ נתן לבני אדם. לפני הברכה זה שייך לקדוש ברוך הוא, ברכת, הוא מרשה לך לשתות. אומרת הגמרא, כל מי שאוכל ולא מברך, מה הוא? גוזל את הקדוש ברוך הוא וגוזל את כנסת ישראל. וחבר הוא לאיש משחית. מי זה איש משחית? חבר של ירובעם בן נבט, לא פחות ולא יותר. אתם יודעים מי זה ירובעם בן נבט? חויתי ומחתי עשור רבים. זה ירובעם בן נבט. אומר הבן אדם, מה עשיתי? מה עשיתי? כולו לקחתי בננה ואכלתי בלי ברכה. תראה מה אתה אומר לי. גנבתי את הקדוש ברוך הוא, גנבתי את כנסת ישראל, חבר של ירובעם בן נבט. מה עשיתי? אפשר לחשוב. מה אכלתי? כולו בננה. לא אכלתי חצי בהמה, כולו בננה. אכלתי קשיו אחד. על מה אתה עושה בלגן? אם אתה רוצה לחזור בתשובה על הגזלה, אתה צריך ללכת לכל אחד מכנסת ישראל, בקש ממנו סליחה. אתה יודע למה סליחה? אני לא בירכתי וגנבתי ממך את השפע, תסלח לי בבקשה, תסלח לי.
יכול להיות שחלק מהאנשים לא הבינו אפילו על מה אתה מדבר. הוא אומר, מה, מה? מה, מה אמרת? מה? מה? לא הבנתי. לא ברכתי, מה אתה רוצה ממני? פתח את ארון קודש, כנס בפנים, מה אתה רוצה מהחיים שלי? הוא לא מבין אפילו על מה אתה מדבר איתו בכלל. אתה רוצה לחזור בתשובה שלמה? צריך לעבור אצל כל אחד. להגיד לו, סליחה, גנבתי לך את השפע. מה זה כל אחד? מעבר לים. הוא נמצא שם, מעבר לים, לך תבקש ממנו סליחה. הוא נמצא בשמיים, לך תגיד לו סליחה. פירוש הדבר, לחזור בתשובה שלמה על אבונות, אתה לא יודע מה אתה מחולל. אז בברכה, הגמרא אומרת לך מה אתה מחולל. גנבת את הקדוש ברוך הוא, גנבת את כנסת ישראל, ואתה חבר של ירובעם בן נבט, אבל ישנם עבירות שאתה אפילו לא יודע מה אתה מחולל. כותב הרי שישחוכמה, אין לך מושג מה אתה עושה בעבירה שלך, בלושנור אחד, בדיבור אחד שלך, אתה יודע מה אתה מחלל בעולמות? אומרת המשנה באבות, דע מה למעלה ממך. אומר חז"ל, כל מה שנעשה מלמעלה ממה זה ממך, ממה שאתה עושה. פירוש הדבר, אתה אפילו לא מודע לעבירות שלך. אני רוצה להביא לכם דוגמה נפלאה. מביא אותה האדמו"ר רבי ישראל מרוז'ין, הוא מביא את זה בספר נר ישראל. אחרי זה ראיתי דוגמה אחרת, מאוד דומה לרעיון שלו, ממישהו אחר, אבל אותו רעיון. רבותיי, היה גנב אחד. גנב. בחור ניסה את כוחו, רצה להיכנס לאיזה בית, לא הצליח, הבית הזה סגור מכל הכיוונים, כספות, רב בריח, רב זרועות, רב קיצור, כל הרבנים על הדלתות שלו. חוץ מזה יש לו מצלמה על כל חלון, ויש לו סורגים, וסורגים כזה של, איך קוראים לזה, אלדור, פלדור, איך קוראים לזה, בקיצור, קשו בומבה של חזק, בקיצור, החליט הוא יעלה לגג, ומהגג הוא ינסה דרך הסוכה. ניסה להזיז הסוכה ימינה שמאלה, פתברר, שמע, זה תקוע הסוכה הזאת עם אומים, עם משהו ככה דוך הינדוך. טוב, הגמר אומר אין מזל, הוא ירד, גמרנו, אין פה עבודה, יחפש מקום אחר. כשהוא יורד, נסה לרדת מהגג, הוא רואה על הגג, הוא רואה בורג, ראש של בורג. וואלה, הקוטר הזה מוציא את הסנטימטר שלו, אומר בול מה שאני צריך בבית עכשיו. הוא אומר, אם לא לגנוב, לפחות אני חוזר עם האום, הוא צריך להכניס משהו דוך עם דוך. איך קוראים לזה, היום נכנס דיבל, לא דיבל, איך קוראים לזה? ג'מבו, ג'מבו, בוא. הוא לא צריך ג'מבו, הוא צריך ג'מבו, זה עושה פרפר בפנים. אני מדבר אחד, עובר צד אחד, כזה מסגנים. אתה תוקע אותם, מכניסים כזה ברזל מצד לצד וסוגרים אותו. כזה מין דבר, הוא צריך, אמרו לו, לא מייצרים את זה יותר. יש מקסימום 15 סנטימטר, הוא צריך 45 סנטימטר. נו, מאיפה מביא 45 סנטימטר בורג? קיצור, מצא את זה, העריך הקוטר, בדיוק מתאים לו. היה לו, קודם זה, מפתח שוודי, צ'יק, תתחיל סובב, ברוך השם, מסתובב, פיין, יוצא, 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 פיין, ברוך השם, כבר 37 סנטימטר בחוץ, מודד, אומר, הנה זה בול, עוד קצת, טק, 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 יוצא כבר 42, בדיוק מה שהוא צריך, וואו, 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 הגיע 46 סנטימטר, יצא הבורג, פתאום הוא שומע, פח! פיצוץ אדיר, הוא נבעל. מה זה? תפס את הבורג, הכניס אותו לכיס, ירד על המחזב. צ'ק על החתולים, נו, מה? פותח שערים בתמונה, יורד צ'יק צ'ק על המחזב, מגיע למטה, השכנים שמעו כזה בומבה, כולם יוצאים לזה, מה קרה? פתאום רואים מישהו יורד על המחזב, איזה חפצם גנב, חבל, כולם יורדים, תפסו אותו, מה אתם רוצים? מה אתם רוצים מהחיים שלי? מה אתה מטפס על המחזב? עשיתי שילוח הכאן, מה אתם שואלים למה? מה אתם אכפת לכם מה עשיתי? מה זה היה בומבה? מה אתם שואלים אותי? בומבה? מה אתה רוצה מהחיים שלי? בומבה? אני אחראי על הבומבות? אני לא עובד בחיזבאללה, לא אחראי לבומבות. טוב, לא ניתן לך ללכת. בינתיים אלה בבומבה פתחו, שמעו צעקות למטה. מסתכלים, כולם מסתכלים למעלה, מה קרה לכם? תשאלו, אומר, נברשת 200 קילו נפלה בסלון. נברשת, כולה זהב, עם קריסטלים אמיתיים, עשו אותם בהונגריה, אמיתיים, עלה 100,000 דולר הנברשת, 100,000 דולר. זה לתקוע אותו, שוקל כל כך הרבה, הכניסו דיבל דוח הינדוך עד הגג למעלה, עד הגג, כל הבטון, ככה טק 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 עם קונגו, ככה מישהו רבע שעה, תקע אותו למעלה, סגר אותו עם דיבל, 45 סנטימטר, ועוד ביטן אותו מלמטה, ביטן מלמעלה, ושם יוטה עם זפת, סגור כמו שצריך, במפורט את זה. בא היאנק לזה, הוציא את הדיבל. הוציא הדיבל, נפל למטה הנברשת, שבר את הנברשת, שבר את הרצפה, הרצפה משיש איטלקי ביבוא אישי מרומניה, בקיצור, הלך הכל, הכל הלך, הכל נשבר. חוץ מזה, האישה נבהלה,
והאישה הזאת יש לה בעיה עם השסטום, והשסטום אף החוצה. נו, בראבו. עכשיו, תפסו את הבחור, אומר, אדוני, תראה מה עשית. אומר, מה עשיתי? מה עשיתי? לקחתי בורג 45 סנטימטר. כמה עולה בורג? כמה עולה? 10 שקל? אם הם עושים את הגנב, כמה הוא משלם? כפל, קחו 20 שקל, תהיו בריא. מומה 20 שקל? 20 שקל? 20 שקל? שברת את הנברשת, הלכה הנברשת. האישה בבית חולים עכשיו שסתום. מה אתה מדבר? הלך הכזה, הרצפה. טובים אותו לכמה כסף? טובים אותו עכשיו 150 אלף דולר. בא בן אדם לפני השופט, אומר, אדוני השופט, תגיד, נורמלי? אני גונב בורג, מכניסים אותי עכשיו נברשת, שסתומים, רצפה. אני לא מבין מה אתה רוצה. לגבתי, זה מה לקחתי, אתם רוצים, קחו את זה בחזרה. מה אתם עושים רעש מכל דבר? אומר האדמור רב ישראל מירוז'ין, למעשה, בחטא שלנו אותו דבר. אתה אומר, מה כל עשיתי? מה, לא, לא בירחתי שהכל נהיה מדברו. אתה יודע מה עשית? הורדת את השפע, הפסקת להוריד שפע לעולם, אתה חבר של ירובעם בן נבט, הרסת נברשות, הרסת רצפה, פירקת שסתומים, הכל בגלל זה. אומר, אני זה מה שעשיתי? כולו מה עשיתי, לא בירחתי. אותו משל ראיתי בספר אחר. בא בן אדם, היה צריך המרפסת שלו, היה צריך 40 סנטימטר של ברזל. ברזל עבה, היה צריך לשים משהו, להוציא כזוסטרה החוצה. היה צריך, נו, החברה של הברזלים נמצאת מחוץ לעיר. הוא אין לו זמן, הוא באמצע עבודה עכשיו, בדיוק היום הוא לקח על חמה מאיזה גמח. כמרנו, אומר, הוא פשוט מאוד, ליד הבית יש מסילת רכבת. מסילת רכבת, הוא לקח את היפרון שלו עם סנטימטר, מדד 40 סנטימטר, הוציא את היפרון, עשה פה, הוציא, עשה פה 40 סנטימטר, הוציא את הדיסק, טירים, טירים, הוציא 40 סנטימטר, תקע בסוכה, בראבו, מבסוט, הסוכה עומדת, בומבה, עשה על חמה כל היום, הלכים איזה עם המסכה, מבסוט. שבע בערב באה הרכבת. שום דבר, הנהג נוסע, הוא אפילו לא רואה, חסר במסילה משהו, נוסע צ'אק, יורד במסילה למטה. יורד ממצילה למטה, הלך הקטר, ירד ממצילה, עד שמחזירים אותו, צריכים להביא מנוף, להרים אותו. הנהג שם ברקס בפתאומיות, 50 איש עפו קדימה, אחד על השני, זה שבר היד, זה הזה יצאו לו השיניים, זה יצאו לו אוזניים. בקיצור, כולם עפו קדימה, פצועים, בית חולים, ניתוחים, הכל. מסתכלים במצלמות של הרכבת, מי עשה את זה? בעיה, כלומר, היה צריך 40 סנטימטר ברזל. היה צריך, אומרים, אתה יודע מה עשית? הורדת הרכבת מהפסים. 50 איש פצועים, אמבולנסים, ניתוחים, פיזיותרפיות, שיניים, תותבות, הכל שלך. אני אומר, אני ירדתי רכבת מהפסים, אתם ירדתם מהפסים. אני לקחתי 40 סנטימטר, זה מה שלך, 40 סנטימטר, מה לקחתי? אתם רוצים, אני אחזיר לכם את זה. אני אחזיר לכם מה אתם רוצים מהחיים שלי. פירוש הדבר, הבן אדם מבחינתו, מה לקח 40 סנטימטר, מה הוא לקח? אבל למעשה שאתה מתבונן ב-40 סנטימטר, מה אתה רואה? בגללך ירד הרכבת, בגללך יש פצועים, בגללך יש הרוגים, הכל ממה? אתה רואה מה זה קטן. אומר הרמב"ן, כי המצווה הזו היא אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי, ולא רחוק או לא בשמיים מילי מויר. תדע לך שלעשות תשובה זה בשמיים. תדע לך לעשות תשובה זה מעבר לים. לעשות תשובה מושלמת, תחזור בתשובה על כל מה שעשית, פרוצדורה. מה אני אבקש ממך? כי קורוי ולכו הדובר מאויד, בפיחו ובלבובכו לעשוי סוי. חרטה, וידוי, קבלה לעתיד. לא ביקשתי ממך לשלם את הרכבת שנפלה, לא ביקשתי שום דבר. אומר האלשיך, מה רבנו? נו, אשריך. איזה סרטים, של מה? על הרכבת? ברוך השם, היית ברכבת הזאת? אבל לא מאמין. לא מאמין. ממש ראית או שרק אמרו לך שהיה? אתה נראה לי תלמיד חכם. טוב, בכל אופן, מה שנוגע אלינו, אומר לנו השייח הקדוש, דוד המלך אומר בתהילים, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. שואל השייח הקדוש, חסד? כי אתה תשלם לאיש כמעשהו? מה חסד בזה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא בעל חסד גדול. הוא לא אומר לך, תשלם את זה שהרכבת ירדה מהפסים. מה? כי לך השם חסד, אתה תשלם לאיש כמעשהו. מה שהוא עשה? מה הוא עשה? הוריד ברזל? את זה הוא משלם, לא יותר מזה. אז זה החסד. אומרים המפרשים, אומרים המפרשים שזה מה שאתה אומר כל בוקר ביגדל אלוקים חי. מה אתה אומר? אומר ביגדל אלוקים חי, מה אתה אומר? גומל לאיש חסד.
כמפעלו נותן לרשע רע כרשעתו. שואלים המפרשים, למה נותן לרשע כרשעתו ולאיש חסד כמפעלו? אם אתה נותן לאיש חסד כמפעלו, תגיד נותן לרשע כמפעלו. אם אתה נותן לאיש חסד כמפעלו, גם לרשע לא. לרשע נותן לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע כרשעתו. מה אתה מודה לך? יגדל אלוקים חי וישתבח. ישתבח הקדוש ברוך הוא. מה קרה? פשוט מאוד. הקדוש ברוך הוא ידבר שמו לעד, כשבן אדם עשה נזק, עשה רשע, חתך ברזל, הקדוש ברוך הוא לא מאשים אותו על הרכבת שירדה מהפסים. נכון, גרמת, נכון, אני לא תובע אותך על זה. נותן לרשע רע כרשעתו, רק מה שהוא עשה את הרשע, גנבת ברזל, אז אתה משלם, לא יותר. אבל גומל לאיש חסד כמפעלו. הלכת, נתת מישהו שאמר שהוא הולך למות, והוא אפשר להציל אותו בניתוח, והניתוח עולה 20,000 דולר, ואתה הלכת, נתת 20,000 דולר, והצילו אותו. הצילו אותו בניתוח, נתנו 20,000 דולר והצילו אותו. הוא התחתן אחר כך, והיה ראש ישיבה גדול, ונולדו לו 10 ילדים, והראש ישיבה הזה יש לו 500 תלמידים. הזכויות של מי נזקף? למי הזכויות האלה? למי ששילם את ה-20,000 דולר. גומל לאיש חסד כמפעלו. כל המפעל שיצא, הכל אתה מקבל. אז זה יגדל אלוקים חי וישתבח, זה השבח הגדול של הקדוש ברוך הוא. שנותן לרשע רע כרשעתו, גומל לאיש חסד כמפעלו. עד כאן הדברים שקשורים אלינו. יוצא שאליבא דהרמב"ן ורבנו עובדיה ספורנו, הדברים עוסקים במצוות התשובה. אנחנו נחלק את השיעור לשניים. היום אנחנו נדבר על כי המצווה הזאת על תורה, ראש השנה, ובשבוע הבא בעזרת השם, עוד שבועיים, ביום חמישי, נדבר על כי המצווה הזאת בחלק של תשובה. כי אנחנו נמצאים אז ביום ח' בחודש תשרי, השמיני לעשרת ימי תשובה, ושם נדבר על ענייני התשובה. אז קודם כל היום בוא נדבר בענייני ראש השנה. ראש השנה כי המצווה הזו יש לגבי התורה הקדושה. רבותיי, כדי להביא את הדברים, בוא נלך בעזרת השם דבר דבור על אופניו. הסברנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, דברי מדרש. נחזור עליו בקצרה, כי דרכו אנחנו ניכנס לענייני ראש השנה. אומרת התורה פרשת אמור, בחודש השביעי באחד לחודש, יהיה לכם שבתון זיכרון תרועה מקרא קודש. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל לבן מלכים שהיה לו דין בפני אביו, אמר לו אביו, אתה מבקש לזכות לפניי בדין ביום זה? אתה רוצה לזכות בדין? מנה לי ניקולוגוס פלוני, ניקולוגוס זה סנגור, ואתה זוכה בדין. כך אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, אם אתם מבקשים לזכות לפניי בדין, תהיו מזכירים זכות אבות ואתם זוכים לפניי בדין. אתה רוצה לזכות בדין? תזכיר זכות אבות. אומר המדרש, באחד לחודש זה אברהם, שנאמר אחד היה אברהם, זיכרון תרועה זה יצחק, שנאמר בנאי לחר נאחד בסבך בקרנב, מקרא קודש זה יעקב, שנאמר שמע אלה יעקב וישראל מקוראי. ומתי תהיו מזכירים זכות אבות ואתם זוכים לפני בדין? באחד לחודש השביעי. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא התברך שמו, שהוא המלך, אומר לנו הבנים, אתם רוצים לקחת סנגור טוב? תזכירו זכות אבות. זהו, ראש השנה מזכירים זכות אבות. איזה זכות אבות? באו האשכנזים, ובפיוט המוכר ביותר שנמצא אחרי הקדושה, אומרים כך, עוד יזכור לנו אהבת איתן אדוננו, זה אברהם אבינו, ובבן הנעקד ישבית מדננו, זה יצחק אבינו, ובזכות התם יוציא היום לצדק דינינו, יעקב. כי קדוש היום לאדוננו. יופי, עד כאן דיברנו בשבוע שעבר. אנחנו עכשיו רוצים ללכת עוד שלב אחד. ואין מליץ יושר מול מגיד פשע. אתה בא לדין? אין מליץ יושר, מגיע השטן 300 קרונות של עבירות וסקית ניילון של ישי מצוות. 300 עבירות, 300 קרונות עבירות. מגיע סקית תנה, סקית אוכל עם מצוות. ואין מליץ יושר מול מגיד פשע. מה אתה עושה? תגד ליעקב והחוק הוא משפט. וצדקנו במשפט, המלך המשפט, האוחז ביד מידת משפט. תגד ליעקב, אתה נמצא במצב כזה במצוקה? תגיד יעקב. אם תגיד יעקב, אתה זוכה בדין. יעקב. יש קוד פתיחה, יעקב. מה קרה? מה יש יעקב? מה יעקב?
אם הייתי אומר תגיד יצחק, הייתי אומר הולך טוב. למה הולך טוב? כי יש חלק גדול מהמפרשים שאומרים שעקדת יצחק מתי הייתה? בראש השנה. אשר יאמר היום בהר השם יראה. היום מה זה? ראש השנה. אז יש חלק מהמפרשים אומרים יום ראש השנה. נקלעת למצוקה, תזכיר עקדת יצחק. הזכרת עקדת יצחק, בסדר גמור, אומר לא. תגד ליעקב, דבר חוק ומשפט. שואל רבי חיים קניבסקי, במחזור שיצא עם הפירושים שלו, שיח שפתותינו, מה זה תגד ליעקב דבר חוק ומשפט? מה זה יעקב אינו? למה דווקא יעקב? שאלתו של רבי חיים קניבסקי. רבותיי, לא רק זה, ישנו פסוק שאצל האשכנזים, זה הפסוק המרכזי בראש השנה. בני עדות המזרח מזכירים אותו רק לפני התקיעות. תקעו בחודש שופר, בכסה ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט אלוקי יעקב. שוב פעם יעקב. למה יעקב? למה יעקב? מה יש יעקב? שוב פעם, משפט לאלוקי יעקב. אתה מגיע למשפט, בין מליץ יושר מול מגיד פשע, תגד ליעקב. יעקב, מה אתה רוצה מיעקב? מה יעקב פה נמצא? טוב, תגד ליעקב, יעקב. רבותיי, אנחנו נקרא בעזרת השם שבת תשובה. אומרת התורה כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו. אומר שם רש"י, יעקב הוא החבל. למה הוא החבל? כי הוא מחבר את כל האבות הקדושים. יש לו זכות אבי אביו אברהם, בזכות אביו יצחק, בזכותו שלו. אז הוא חבל. טוב. אנחנו רוצים בעזרת השם להבין מה זה יעקב, כי הפסוק אומר בתהילים קמ"ו, אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו על השם אלוקיו. יעקב, אלוקי יעקב, אתה מזכיר יעקב, הכל בסדר גמור. רבותיי, למי שזוכר, הבאנו בשבוע שעבר את דברי השפת אמת, שנת תרי סמך ב'. הבאנו את השפת אמת, אותו דבר מביא רבי אהרון קוטלר בספרו משנת רבי אהרון. שמה? שמלכויות זיכרונות ושופרות זה כנגד אברהם, יצחק ויעקב. מלכויות זה אברהם אבינו שנאמר, אומרים חז"ל, לא היה אדם שקרא לקדוש ברוך הוא אדון, עד שבא אברהם אבינו וקראו אדון. יצחק אבינו זה, זה זיכרונות, למה? ועקדת יצחק לזרו היום, ברחמים תזכור. אז מה זה? זיכרונות. מה נשאר לנו עוד? שופרות. שופרות כנגד מי? יעקב. למה שופרות קשור ליעקב אבינו? כותב השפת אמת, בחינת יעקב שצורתו חקוקה בכיסא הכבוד, שהוא שופרי דאדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, ולזה זוכים על ידי התורה. התורה שייכת ליעקב אבינו. למה? כי הנביא מיכה אומר מה? תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. התורה נקראת אמת, תורת אמת נטעה בתוכנו. ברוך אתה השם נותן התורה, אמת זה יעקב, ולכן אתה מזכיר את יעקב כי הוא מזכיר את התורה. אותו רעיון מופיע במשנת רבי אהרון חלק ב' עמוד קפ"ד, רעיון נפלא. רבותיי, אנחנו מכאן רוצים, עד כאן דיברנו בשבוע שעבר, אנחנו מכאן רוצים להמשיך למנף את העניין. ישנה משנה במסכת ראש השנה, בארבעה פרקים העולם נידון, בפסח על התבואה, בשבועות על פירות האילן, בסוכות על המים, ובראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. אומרת הגמרא, אומר הקדוש ברוך הוא, אביאו לפניי שתי הלחם בפסח, מפני שפסח נידונים על התבואה, ואני אברך לכם את התבואה שבשדות. אביאו לפניי שתי הלחם בעצרת, מפני שעצרת זמן פירות האילן, תביאו לי פירות, אני אברך לכם את הפירות. נסחו לפניי מים בחג, למה? כי בחג הסוכות נידונים על המים, תביאו לי מים, אני אברך לכם גשמי שנה. ואמרו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. ובמה בשופר? מה כתוב פעם בגמרא בפשטם של דברים? מה אומרת הגמרא? יודעים מה הפשט? אומרת הגמרא, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליך. ואז מה? בכל חג אני אומר לך להביא לי משהו ואני נותן לך ברכה. תביא תבואה, אתה מקבל ברכה על התבואה. תביא פירות, אתה מקבל ברכה על הפירות. תביא מים, אתה מקבל ברכה על המים. מה אתה עושה בראש השנה? בראש השנה אתה ממליך אותי ואני זוכר אותך. אמרו לפניי מחויות, יעלה זכרכם לפניי לטובה. אומרת הגמרא, הוא במה? בשופר. מה השאלה, הוא במה בשופר? שואלת הגמרא, תגיד, איך אתה דוחף את זה למעלה? איך אתה דוחף? איך אתה דוחף את זה למעלה? אומרת הגמרא, ובמה? לעלות את המלכויות והזיכרונות, איך אתה מעלה למעלה? בשופר. מה קרה? למה האמירה לבד לא מספיק? למה הזיכרונות של עקדת יצחק לא מספיק? למה אתה צריך את הכוח של השופר לרומם את זה למעלה? זו שאלה מספר אחת.
שאלה מספר 2 אנחנו רוצים לשאול. רבותיי, מערכת השופרות עוסקת בנושא אחד, מעמד הר סיני. אתה נגלית בענן כבודך על עם קודשך לדבר עמה מן השמיים, משמעתם קוליך, ונגלית עליהם בערפלי תואר. גם כל העולם כולו חל מפניך בגלותך מלכנו על הר סיני, ללמד לעמך תורה ומצוות, ותשמיעם את עוד קוליך ודיברות קודשך. מלהבות אש בקולות וברקים עליהם הופעת וכולי. וכאן מביאה התורה 3 פסוקים שהתורה מדברת על שופר, כולם מהתורה, הכל שופר מעמד הר סיני. ונעקה כתוב בתורתך, ויהי ביום השלישי ביות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר וקול שופר חזק מאוד. שופר נאמבר 1. הלאה, ונאמר ויהי קול השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר ואלוקים יעננו בקול. 2 שופר, 3 שופר. ונאמר וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת קול השופר ואת ההר השם. רבותיי, 3 פסוקים מן התורה, 3 מן הנביאים, 3 מן הכתובים, 3 הפסוקים מהתורה, שופר, מה זה? מעמד הר סיני. יפה מאוד. רבותיי, אתם יכולים להסביר לי מה קשור מעמד הר סיני, מה הוא קשור לפה? מה מעמד הר סיני? מה קשור מעמד הר סיני לפה? ולא רק זה, הרס"ג בעשרת הביאורים שמופיעים במחזורים לפני תקיעת שופר, שואל למה תוקעים בשופר, הוא מביא 10 ביאורים. בין הביאורים שהוא מביא שמה, כדי להזכור זכות מעמד הר סיני. מה זכות מעמד הר סיני קשור לראש השנה? ראש השנה מה זה? המלכת המלך. מה קשור לראש השנה? מה אתה נכנסתי פה עכשיו עם הזכור מעמד הר סיני? אומרת הגמרא, צריכים להגיד 10 פסוקים, 10 פסוקים במלכויות, 10 פסוקים בזיכרונות, 10 פסוקים בשופרות. שואלת הגמרא מסכת ראש השנה, הני 10 פסוקים כנגד מה? 10 פסוקים כנגד מה אומרים אותם? אומרת הגמרא, דעה ראשונה, אתה יודע כנגד מה? כנגד 10? לא, 10 ראשונה כנגד 10 מאמרות. דעה שנייה אומרת הגמרא, כנגד 10 הדיברות. אם היה לנו רק 10 מאמרות, מובן טוב מאוד. למה 10 מאמרות מובן? כי אתה נמצא בראש השנה. בריאת העולם, היום הרת עולם, נכון? היום האחרון לבריאת העולם הוא א' בראש השנה, זה יום שישייה בשבוע. זהו, המאמר העשירי, נגמר העולם, זהו. אז 10 מאמרות. מה שייך 10 פסוקים שאתה אומר כנגד 10 הדיברות? מה קשור כאן 10 הדיברות? רבותיי, אנחנו רוצים ללכת לעוד שאלה אחת או 2 או 3, ונראה בעזרת השם לסיים. רבותיי, תרשו לי לשאול שאלה מאוד פשוטה. הרמו כותב, הרמו כותב להלכה, תו קוף פי ב', נוהגים, אומר הרמו, נוהגים לאכול תפוח בדבש, בליל ראש השנה תפוח מתוק בדבש, ואומרים שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. זה הרמה מביא, גם בני עדות המזרח נוהגים את המנהג הזה, נכון או לא? יבו, בראבו. למה עושים את זה? למה תפוח בדבש? מה, מה? ולמה דווקא דבש? והתפוח מה? מה הייתה אתה ממליץ? קלמנטינה? עכשיו קלמנטינה? מנגו. מילון? למה אתה לא הולך פשוט מאוד? יש חשיבת המינים. קח תמר. תמר, פצצת אנרגיה. ואתה שם אותה בתוך הדבש של התמרים. אתה שאלת על מנגו, בננה ופצ'וליה, לא, קלמנטינה. זה מה שאני שואל, למה תפוח ולמה דבש? ואיזה דבש אתה שם? של דבורים. מה קרה? קח דבש תמרים. שהתורה קוראת לארץ הזאת דבש, ארץ דבז חלב ודבש, מה היא אומרת? איזה דבש? מה שמרים? קח תמר, אין יותר תמים ממנו. כל כך טעים, מה הוא חושב, מהפירות שנשתפכו בהם ארץ ישראל. קח אחד, תמר לך, או מג'הול כזה מהגדולים, של 50-60 קילו, שקל קילו, קח אחד כזה, עם האדווה שלו, שימו השם, בואי רפרי אוהד, תאימו לו שלה מרצון שתהיה לנו שווה אחלה מתוקה. אתה לוקח תפוח, אתה מחפש עם התפוח הזה 100% מתוק, למה שלא יהיה לך גרנד אלכסנדר, כי הוא קצת חמצמץ. אתה רוצה לקחת אחד שהוא חרמון, הוא קצת חמצמץ, אתה יודע, מתוק, תחפש לך דלישס, מתוק, בדבש של דבורים. מה קרה? טוב, רבותיי, סיפור שלם הדבש הזה.
אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן, למה דבש ולמה דווקא לקחת את הדבש של הדבורים עם תפוח. בעזרת השם נבהר גם את זה. האמת היא שאנו צריכים לתת את זה שיעור בפני עצמו על התפוח בדבש, אבל נשאיר את זה למועד אחר. מה שנוגע אלינו, אני רוצה לשאול שאלה. אחינו בני עדות אשכנז נוהגים לומר החל מראש חודש אלול ועד הושענא רבה לדוד השם אורי ואישי. בני עדות המזרח אומרים את זה כל השנה, כל השנה. יש כאלה שאומרים את זה שחרית, ויש כאלה שאומרים את זה גם בין מנחה לערבית או לפני ערבית. תימונים אומרים את זה במנחה אני חושב, וחלק מהספרדים אומרים את זה בערבית, אני לא בדיוק מתמצא בכל המנהגים. פעם אחת ביום בטוח, פעמיים ביום, כל אחד בשיטה שלו. למה לא? מזמור חף זין בתהילים. המשנה ברורה, בסימן תו קו פי א', אומר המשנה ברורה, הוא פוסק איזה הלכה, המקור לזה מופיע בתיים מהמינוגים, אומר המתה אפרים, נוהגים במדינות אלו מראש חודש אלול ואילך עד יום הכיפורים, לומר בכל יום אחר גמר התפילה, מזמור חף זין בתהילים לדוד השם אורי ואישי, בוקר וערב, כותב האלף למטה, ביסוד המנהג על פי המדרש, אורי בראש השנה, אישי ביום הכיפורים, כי הצפנני בסוכו, חג הסוכות. המשנה ברורה, סימן תו קופי א', כותב את זה להלכה. יופי, אומרים אותו. מתי אומרים אותו? הוא כותב פעמיים ביום, בוקר וערב. ישנם כאלה שנוהגים להגיד פעמיים ביום, שחרית ומנחה. המקור לזה מופיע אצל תלמידי רב חיים ויטל, ומופיע בסידור של רבי שבתאי. הוא כותב שמה, כל האומר מזמור חף זין מראש חודש אלול עד אחר שמחת התורה ערב הבוקר דבר יום ביומו, מובטח שמוציא שנותיו בטוב ויערב לו ומבטל מעליו כל גזרות קשות ורעות ויוצא בדימוס זכאי בדין, ועל ידי זה יכניע כל המקטרגים. שמעתם? לדוד השם אורי ואישי. למה אומרים לדוד השם אורי ואישי? אומר לנו הספר, אומר המבאר על המטה אפרים, נקרא בשם אלף למטה, כי אורי זה ראש השנה, ואישי זה יום הכיפורים, כי הצפנני בסוכו, זה חג הסוכות. טוב, אז הלכתי לחפש את המדרש. המדרש נמצא בוואי קורא בו פרשה חף א', שם מופיע המדרש. אני מקריא לכם את המדרש. לדוד השם אוירי רבונון פתחין קרוא בראש השונה ויום הכיפורים. אוירי זה ראש השונה ואישי ביום הכיפורים. בקרוב עליי מראים לאכול את בשרי, לפי ששרי אומות העולם באים ומקטרגים על ישראל לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים לפניו, ריבונו של עולם, אלו עובדי עבודת כוכבים ואלו עובדי עבודת כוכבים, אלה מגלי עריות ואלה מגלי עריות, אלה שופכי דמים ואלה שופכי דמים, מפני מה אלו יורדים לגיהנום ואלו אינם יורדים לגיהנום? באים המקטרגים, שואלת הקדוש ברוך הוא שאלה, תגיד, מה אתה נותן להם פריבילגיות? עם ישראל, תמרחם עליהם, מה זה הפריבילגיה הזאת לעם ישראל? צרי ואויבי לי, אומר המדרש, בימות החמה שין סמכי ימים, גימטריה השטן. לומר לך שכל ימות השנה השטן מקטרג, וביום הכיפורים אינו מקטרג. אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אם תחנה עליי מחנה. מי זה המחנה? זה סמאל. לא יראה לי בי. לא מפחד מסמאל. סמאל לא מפחד. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. מה זה, איזה זאת, במה אתה כל כך בוטח? במה זה זאת? אומר המדרש שנאמר, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. אתה יודע במה אני בוטח? ביום כיפר, בזאת באישי, יום הכיפורים, בזאת אני בוטח, זה הביטחון שלי. טוב, עד כאן דברי המדרש, בסדר גמור. באים המפרשים ואומרים דבר מאוד יפה. בעזרת השם, בראש השנה, בשני הימים, נאמר כולנו, ותשובה, ותפילה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. יופי. חכמון אליצן, יש גזרה, תשובה, תפילה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אומרים המפרשים, כמה זה הגימטריה של צום כל ממון? תסתכלו למעלה במחזור, מעל ותשובה, ותפילה, וצדקה, מה כתוב? צום כל ממון. כמה זה בגימטריה? 408, צום 136, כל 136, ממון 136, ביחד 408. בזאת, ב-408 של תשובה ותפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אתה יודע איך הגזרה עוברת?
צום כל ממון, בזאת יבוא אהרון, עם תשובה או תשובה או תפילה, בזאת אני בוטח, הביטחון שלי, אם עשיתי תשובה, צמתי, נתתי צדקה, וחוץ מזה, צום כל ממון, התפללתי, אמרתי סליחות, בזה אני נכנס, בזה אני עובר. ככה מסבירים. ראיתי אחד הפרשים אומר בדרך צחות, ישנם אנשים שאין להם תשובה, הם לא, הם תופסים רק אחד, נותנים צדקה. אם מכירים את זה בית הכנסת, אתם בבני ברק לא מכירים את זה, אבל בארץ אתה יכול לבוא לבית הכנסת. ישנם אנשים, אתה לא רואה אותם כל השנה, לא רואה אותם בית הכנסת. באים ליום כיפור, יש להם כיפה לבנה יפה, מחזור, כולם באים יפה, ככה ברוך השם כיפור, כמו שכתוב, מסתפרים ומתגלחים לכבוד הימים הנוראים, כדי להיות בטוחים שהקדוש ברוך הוא יעשה להם נס. נכנסים, מתחילים למכור, פתיחת היכל. פתיחת היכל, זה מפורט יוסף. תבני עדות המזרח, פתיחת היכל, זה ישירות לשמיים, במפורט יוסף. זה כמו מפטר יוינה אצל האשכנזים, במפורט יוסף. כמה פתיחת היכל? מתחילים בכמה? 1,000 שקל. כמה? 1,000. מה 1,000 שקל? 1,000 שקל זה עלייה, זה עלייה לתורה 1,000 שקל. רבנו, כמה יש לכם מוכרים פתיחת היכל? כמה? 3,000. מה זה 3,000? דולר או שקל? שקל או יורו? מי מוכר 3,000? בית הכנסת אחד שהבאתי עכשיו ברמת גן אמרו לי שנה שעברה פתיחת היכל 18,000 שקל. 18,000 שקל, מכה, בלי להתבלבל. האחד התחיל 5,000, אחד קם 18. כולם נהיו בשקט. זהו, אמרנו, מי זה? אורח! אורח! אתם מכירים את הסיפור, לא? היה סיפור כזה פעם בירושלים, בזמן הבריטים. בזמן הבריטים, אה? מה, ל-18,000? את התרת נדרים עושים קודם. בקיצור, 18,000, אתה לא רואה אותו כל השנה. הוא בא מוצאי החג, נותן לך צ'ק 18,000 שקל, וזהו זה, נגמר כל הסיפור. מאיפה הוא? הוא לא נמצא כל השנה. אז מה הוא עושה? הוא עושה רק שני דברים. צום וממון. זהו. הוא צם ביום כיפור, נותן כסף. זהו, זהו. הוא לא עושה יותר דברים. תשובה, הוא אומר, אני אין לי עבירות. אלה שיש להם עבירות, צריכים לעשות תשובה. הוא לא, מה הוא עושה? שני דברים. ראיתי אחד כותב בדרך צחות. מי שעושה שני דברים, כמה זה 136 כפול 2? 200? 72. זה גימטריה של בער. בער. איש בער לא ידע. הבער הזה לא מבין שזה לא הולך רק עם זקה וצום. צריך גם תשובה. וכסיל לא יבין את זאת. שמה? רק אם יש לך תשובה. ותפילה, וזדקה, זה מעביר את רוע הגזרה. לא עשה תופס, קנית מה זה, פתיחת היכל, סגרת את התיק. בכל אופן, אמרו לנו רבותינו, תשובה ותפילה וזדקה, צום כל ממון, מעביר את רוע הגזרה. טוב, עד כאן פירוש נפלא. המדרש אומר, בזאת אני בוטח, מה זה זאת? בזאת יבוא אהרון אל הקודש. רבותיי, עוד 2-3 שאלות, וניכנס לסגור את כל הפינות כולם. ישנו מדרש, ויקרא רבה פרשה חפתת. עלה אלוקים בתרועה השם בכל שופר. אומרים חזל, תדע לך שבתחילת הדין שהקדוש ברוך הוא מתיישב בדין, הדין הוא במידת אלוקים. עלה אלוקים! אחרי שאתה תוקע בשופר, מה נהיה? אחרי זה מה נהיה? רחמים. השם בכל שופר. בתחילת דין, אחרי זה רחמים. פירוש הדבר, עלה אלוקים בתרועה, כשהקדוש ברוך הוא מתחיל את הדין, זה במידת הדין. ולכן כותב היערות דבש שלא להתמהמה. ישנם אנשים שמוכרים עליות, עוד עלייה, מוכרים, מותחים את זה, אחרי זה עוד חצי שעה הפסקה. מה אתה מחכה, הוא אומר? כל זמן שלא תקעת בשופר, מידת הדין מתוחה. קדימה, הוא אומר, תקע בשופר, תמכור את העליות בערב. ערב ראש השנה תמכור את העליות. מה אתה מוכר בבוקר? חבל הזמן. לוקח 3/4 שעה, שעה שמוכרים את העליות. מהר, מהר, תמכור. תלך לתקיעת שופר. טוב. זה מידת הרחמים. רבותיי, למה? מה קרה שתוקעים בשופר, הקדוש ברוך הוא עובר מדין לרחמים? לא רק זה, אותו מדרש, אומר המדרש. אשרי העם, יודעי תרועה, השם באור פניך יעליכון. אשרי יום, יודעי תרועו. מה השם יודע העם? שואל המדרש. אומות העולם לא יודעים לתקוע בשופר? לא יודעים. אשרי העם, יודעי תרועה. מה, אם תיתן לסיני שופר? הוא לא יודע לתקוע? יודע, מאיפה אתה יודע? יודע, למה לא? ראית פעם, יופי. הסיני יודע לתקוע. לא, לא יודע לתקוע. הוא לא יודע, הוא תוקע, אבל הוא לא יודע. מה זאת אומרת לא יודע? יש הבדל בין תקיע לידיעה.
אז מה זה נקרא ידיעה? המדרש אומר, וכי אומות העולם לא יודעים לתקוע, יש להם שופרות, יש להם קרנות, יש להם בוקינות, תוקים, אבל לא יודעים מה הם תוקים. אשרי העם יודעי תרועה, אומר המדרש, שיודעים לפתות את בורם בתרועה, לפתות, שמה? שהקדוש ברוך הוא שומע כל שופר, עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. למה? מה קרה? מה קרה? מה יש בשופר הזה שמעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים? טוב, סיימנו את מסכת השאלות, ניגש לתשובה. רבותיי, את התשובה שאני אומר עכשיו כתובה בספר שנקרא אור תורה לרבי יצחק אייזיק חובר, תלמידו של הגאון מווילנה. אותו רעיון מופיע, ראיתי היום, בספר שם משמואל. שניהם הולכים על אותו רעיון, אני אומר את זה בקצרה, כי הדברים שהם כותבים הם ארוכים ורחבים מאוד, ממש בקצרה. אור תורה, אות י', ועיקר הזכירה לפני השם ובזכות התורה. ולכן כתיב ביום שמחתכם ותקיעת שופר בביסמי קדוש על כל קורבנות הציבור. לזכור את זכות התורה שניתנה בתקיעת שופר, ולכן בראש השנה שהוא יום הזיכרון, לזכור כל המעשים ולבכות כל יצורי קדם, ציווה הוא יתברך שמו לתקוע בשופר, לזכור זכות התורה שהיא עומדת לנו ביום הדין, כי אחות לנו בבית המלך. אתה יודע למה תוקעים בשופר? כי מעמד הר סיני נפתח בשופר, וכל שופר הולך וחזק. עד מה אתה אומר, ריבונו של עולם? אתה זוכר? לפני 3,300 שנה, שהסתובבת עם התורה בין כל האומות ושאלת אותם, אתם רוצים לקבל את התורה? כל אחד שאל, מה כתיב בה? היחידים שאמרו לך, נעשה ונשמע, מי זה היה? עם ישראל. איך נפתח מעמד הר סיני? וכל שופר הולך וחזק. ומה קורה? מוישה ידבר והאלוקים יעננו בקול. הכל מתחיל ממעמד שופר. אומר הקדוש ברוך הוא, תתקע לפני בשופר. למה? כי על ידי שופר אני נזכר במתן תורה. אני נזכר במה? ששיבבתי עם התורה, אף אחד לא רצה, רק אתם קיבלתם את התורה. אומר הספר, אור תורה, אנחנו באים להגיד, לזכור את התורה, עומד לנו ביום הדין, כי אחות לנו בבית המלך. ולכן, אומרים 10 פסוקים של מלכויות, 10 פסוקים של זיכרונות, 10 פסוקים של שופרות, שכביכול הוא יתברך, נקרא מלך, בבחינת מה? בבחינת גילויו לנבריו, שהוא מלך על כולם. והשגחתו עליהם בפרטות, ועיקר פנותו אל הנבראים הוא על ידי התורה שעוסקים בישראל למטה. בשביל מה הוא ברא את העולם? בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקרא ראשית. ובזה הם מקיימים את כל הבריאה שנבראה בעשרה מאמרות. ועשרה שופרות של מתן תורה בעשרת הדיברות שניתנו בכל שופר, ועל ידי זה מתקיים הכל. למה נאמר ואי ערב ואי בוקר יום השישי? למה השישי? ממתינים לשישי בסיוון, שמה הוא? יום קבלת התורה. עם ישראל קיבל את התורה, יקבלו את התורה מוטב, אם לאו, חוזר העולם לתוהו ובוהו. אז בזכות מה עומדת העולם הזה? בשביל מה הוא עומד? על ידי מה? על ידי התורה הקדושה. אומר רבי יצחק אייזיק חובר שם באותת, שעל ידי התורה שהאדם לומד ומקיים כל העולמות, ובוי ריאל מלחדתין, כמו שאומרים חז"ל, רגע אחד בלי תורה, העולם חוזר לתוהו ובוהו, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אין תורה. כי על ידי התורה נברא הכל, כמו שנאמר, בדבר השם שמיים נעשו, כי התוירו הוא עצם דיבור היזבורך שמוי. עד כאן בקצרה דבריו הנפלאים של הגאון רבי יצחק אייזיק חובר. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. אמרו לפוני מלכו יויש כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לטובה. איך זה עולה למעלה? ובמה זה מתרומם? בשופר. למה שופר? כי הקדוש ברוך הוא דבר ראשון זוכר את ההמלכה. קבלת התורה זה קבלת מצוותיו, כמו שכותב הרמב"ן. אומר הרמב"ן בפרשס בוי, אומר בשבת ניטרוי, למה מופיע אנוכי והשם אלוקיך? משל למה? אומר הרמב"ן, משל למלך, אומר מלוך עלינו, אמר, אם אתם מקבלים גזרותיי אני נותן לכם מלכותי. פירוש הדבר שקבלת המצוות זה נקרא קבלת המלכות. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא שוכח את זה. ברגע שאנחנו תוקעים בשופר הוא נזכר במים הדר סיני. היום הזה נקרא יום הזיכרון
למה הוא נקרא יום הזיכרון? כי אנחנו מזכירים לקדוש ברוך הוא, רימונו שלם, תזכור, אף אומה לא רצתה לקבל את התורה. אנחנו היחידים שקיבלנו את התורה. תתקע בשופר, אומר הקדוש ברוך הוא, בזה אתה ממליך אותי, בזה אני זוכר אותך, ובמה בשופר, כי אני נזכר במים הדר סיני. רבותיי, למי שזוכר, דיברנו בשבוע שעבר. אומר לנו הספר, אומר האדמור מסלונים, בספר שלו, את השם האמרת היום, והשם האמירך היום. את השם האמרת היום הזה, האמרה מה זה אמרנו שבוע שעבר, לשון המלכה, שכן בערבית קוראים למלך בשם אמיר. את השם האמרת, את השם המלכת, והשם האמירך היום הוא ממליך אותך. אומר בעל הטורים, אתה יודע איך אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא? את השם האמרת, אומרת התורה. את השם האמרת היום להיות לך לאלוקים, וללכת בדרכיו, ולשמור חוקיו, ומצוותיו, ומשפטיו, ולשמוע בקולו. אומר בעל הטורים, להיות לך לאלוקים זה סדר זרעים, שמתחיל בשמה ישראל, ויש בו תרומות ומעשרות שמירת השם, דברים שבינו לבין השם, וללכת בדרכיו זה סדר מועד, דכתיב אם תשיב משבת רק לך, ולשמור חוקיו זה סדר נושים, שמדבר בעריות שנאמר ושמרתם את חוקותיי, ומצוותיו זה סדר קודשים, שמדבר בקורבנות, דכתיב באוהלה מצוות, ומשפטיו זה סדר נזיקין, ולשמוע בקוליו זה סדר טהרות, דכתיב בהו אמרות השם אמרות טהרות. פירוש הדבר, את השם האמרת היום, איך אתה ממליך אותו? אומר לנו בעל הטורים, בשישה סדרי משנה בזה אתה ממליך אותו, זה ההמלכה. מה הקדוש ברוך הוא נותן לנו כנגד? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה ממליך אותי, אני נותן לך כנגד. מה? להיות לך לעם סגולה, ולתיתך עליון, ולתהילה, ולשם, ולתפארת, ולהיותך עם קדוש. אתה לומד שישה סדרי משנה התורה שבעל פה, תראה את השם האמרת היום והשם האמירך היום, תראה מה הוא נותן לך. אתה הופך להיות עם סגולה, אתה הופך להיות המטמון של הקדוש ברוך הוא. ולתיתך עליון, אתה נמצא אצלו בראש. אם אתה זוכר אותי ואתה ממליך אותי, אני זוכר אותך. בזכות מה? בזכות העניין הזה של לימוד התורה. רבותיי, כותב השלה, כך הייתי מביא הסקר הלקח והליבוב. תורה שבכתב נקראת בשם תפארת. תורה שבעל פה איך נקראת? אני רואה שאין פה ספרדים. תורה שבעל פה איך נקראת? מלכות. למה? איך אתה אומר בפתח אליהו? מלכות פה. יו, אז יש פה ספרדים, אז למה אתם שותקים? מלכות פה, תורה שבעל פה. פירוש הדבר, מלכות, יסוד המלכות מאיפה הוא מגיע? מתוירו שבעל פה, מזה זה מגיע. אומר בעל הטורים, את אשר מאמרת, המלכת, במה המלכת? בשישה סדרי משנה בתוירו שבעל פה. סימן שהתוירו שבעל פה הוא היסוד לכל העניין ההמלכה. אם ככה למדנו יסוד נפלא. כל ראש השנה בנוי על מה? כל ראש השנה בנוי על תורה. אם אתה תוקע בשופר ואתה ממליך את הקדוש ברוך הוא ומזכיר לו את זכות קבלת התורה, הזכות הזאת עומדת לנו ביום הדין. אם ככה עכשיו נבין, שכל עניין השופר, כל עניין ראש השנה בנוי על התורה. למה הוא בנוי על התורה? פשוט מאוד. אתה מזכיר במה אתה מעלה את הזיכרונות, במה אתה מעלה את המלכויות, ובמה בשופר. למה? כי השופר מזכיר את מעמד הר סיני. רבותיי, אומר הרמו, לוקחים תפוח ושמים אותו בדבש דבורים. למה תפוח? למה לא לוקחים תמר ושמים אותו בדבש של עצמו? מה התשובה? חז"ל אומרים, נמשלו כנסת ישראל לתפוח. מתי נמשלו לתפוח? במעמד הר סיני, שנאמר תחת התפוח כתפוח בעצי היער. מה התפוח? אומרים חז"ל, פריו קודם לעליו, אף כנסת ישראל הקדימו נעשה לנשמה. אז התפוח את מה מסמל? את מעמד הר סיני. לוקחים את התפוח שהוא מסמל את מעמד הר סיני, התמר לא מסמל אותו. לוקחים את התפוח שמסמל את מעמד הר סיני ומטבילים אותו בדבש. למה? כי התורה, מה נאמר עליה בתהילים? מתוקה מדבש ומנופת סופים. פירוש הדבר שכל הראש השנה הזה, איך אתה רוצה שנה טובה ומתוקה? איך תקבל שנה טובה ומתוקה? איך תקבל? לוקחים תפוח שמזכיר את קבלת התורה, את מים הדר סיני, את זה שעם ישראל אמר נייסה ונשמע, זה עוד לפני הבוקר. בבוקר נתקע בשופר, אבל מה יהיה בלילה?
אומר הרמו, קח תפוח, הקדוש ברוך הוא יזכור, תגיד לי רצון שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, למה? ריבונו שלם, תזכור תפוח, תפוח בעצי היער, מה תפוח בעצי היער? כנסת ישראל הקדימו נעשה לנשמע, זה בא לעורר את הזכות של התורה. אומר דוד המלך, אני לא מפחד, קרוב עליי מרעים, יבואו כל השונאים, יגידו ריבונו שלם, תגיד! מה אתה מרחם על עם ישראל? מה אתה מרחם עליהם? עלינו עובדי עבודה זרה, עלינו עובדי עבודה זרה, עלינו שופכי דמים, מה אתה מרחם עליהם? בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי, צרי ואוהבי לי. אומר דוד המלך, אם תחנה עליי מחנה, לא יירא לבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בטח, אומר המדרש. מה? אם תקום עליי מלחמה, אם תחנה עליי מחנה, מי זה מחנה? זה סמאל וחילותיו. מגיע סמך מם בכבודו ועצמוי. אומר דוד המלך, לא מפחד ממנו, לא מפחד. למה אתה לא מפחד? מה קרה? סמאל, שרו של עשיו. למה אתה לא מפחד? בזאת אני בוטח. במה אתה בוטח? אומרים חזל, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בזאת יבוא אהרון, כך אומר המדרש. רבותיי, הלכתי לחפש מה כתוב בזאת יבוא אהרון. אומר המדרש בפרשה סמואל, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, שואל המדרש בפרשה סמואל, במה הוא בא? בזאת יבוא אהרון, במה הוא בא? אומרים חזל, חבילות, חבילות של מצוות. מה המצווה הראשונה שהוא מביא? בזאת זה תורה שנאמר, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אומר דוד המלך, אני יבוא סמך מם, לא מפחד ממנו. למה לא מפחד ממנו? בזאת אני בוטח, איזה זאת? בזאת התורה אשר שם מויש לבני בני ישראל. יש לי את התורה, אני לא מפחד כלום. נחזור להתחלה של דוד המלך. לדוד השם אורי, ראש השנה וישעי, זה יום הכיפורים. לדוד השם אורי וישעי השם, מעוז חיי, ממי אפחד? השם מעוז חיי, ממי אפחד? איך אומר הסטיקר? בטח באחד ואל תפחד. מה זה השם מעוז חיי? מה? השם מעוז חיי. במה אתה כל כך מעוז חייך? מה המעוז הגדול? מה? השם מעוז חיי. מה זה מעוז? מה זה מעוז? מפתח. השם הוא הביטחון שלי. למה השם הוא הביטחון שלך? למה? מפי עוללים ויונקים יסדת עוז. להשבית אויב ומתנקם. שואלים חזל, מה זה עוז? אין עוז אלא תורה. מאיפה אנחנו יודעים שעוז זה תורה? שנאמר, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, עוז זה תורה. פירוש הדבר, להשבית אויב ומתנקם, סמך מם וחילותיו. מה משבית? מה משבית? התורה. התורה הוא מעוז חיי, זה, מעוז הזה, זה העוז. אומר דוד המלך, דוד השם אוירי בראש השונה, ויהי אישי ביום הכיפורים. ריבונו של עולם, לדוד השם אוירי, מה האור שלי בראש השנה? מה יהי אישי ביום הכיפורים? אתה יודע מה? השם מעוז, הקדוש ברוך הוא שנתן לנו את התורה שנקראת עוז. השם מעוז חיי, ממי אפחד? לא מפחד מכלום. למה אתה לא מפחד מכלום? יש לי את התורה. מי שמחובר לתורה, מחובר לקודשו ברוך הוא. אורייתא ישראל וקודשא בריך הוא חד. אני מחובר לתורה, לא מפחד מכלום. אומר דוד המלך, אם תקום עליי מלחמה, אם תחנה עליי מחנה שסמך מם, לא מפחד. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. מה זה זאת? בזאת יבוא אהרון אל הקודש. מה זה זאת? יבוא אהרון אל הקודש. במה? בזאת התורה שעשה משה בני ישראל. זה הביטחון! אם ככה רבותיי, אדם תוקע בשופר. תוקע בשופר. עובר הקדוש ברוך הוא מכיס הדין לכיס הרחמים. שאלנו, מה יש? מה קרה שעובר מכיס הדין לכיס הרחמים? מה התשובה? מה התשובה? שמע שופר, מה מזכיר לו שופר? מעמד הר סיני. זוכר מעמד הר סיני עובר לכיס הרחמים. שואלים חז"ל, אשרי העם יודעי תרועה, רק ישראל יודעים לתקוע? לא, גם סינים יודעים לתקוע. יכולים הסינים וההולנדים והצ'רקסים כולה לתקוע ביחד. אבל זה לא מזכיר שום דבר, למה? כי כשהקדוש ברוך הוא היה אצל ההולנדים, שאתם רוצים לקבל את התורה, מה אמרו ההולנדים? מה כתוב? מה כתוב? לא, לא מתאים להם. מה הסינים? לא, לא מתאים להם. מקום דבר. למי כן מתאים? עם ישראל נעשה ונשמע. אז על הבוקר תוקעים בשופר, על הערב אוכלים תפוח בדבש. ריבונו שלם, תזכור, נעשה ונשמע שאמרנו.
על זה מגיע לנו שנה טובה מתוקה. למה? כי אמרנו נעשה ונשמע. אז זה היסוד הגדול של ראש השנה. בזאת אני בוטח, ולכן פותחת התורה ואומרת. אומרת התורה, דע לך, יעקב אבינו, זה הכל. אתה נקלעת למצוקה, מה אתה אומר? באין מליץ יושר מול מגיד פשע. הבאת טונות של עבירות מול שקית של מצוות. תגד ליעקב. רק תגיד יעקב עוזר. למה? מה יעקב עוזר? כי חז"ל אומרים הכל, כל יעקב והידיים ידי עשיו. כשאתה אומר יעקב, מה מסמל יעקב? תורה. תזכיר את יעקב ותגד ליעקב בחוק ומשפט, וצדקנו במשפט המלך המשפט. קדוש ברוך הוא ייזכר שאף אחד לא רצה לקבל את התורה שלו. זה יעקב אבינו. רבותי, יוצא, תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט ליעקב. הכל מכוון כנגד יעקב אבינו. למה יעקב? כי יעקב הוא החלק של התורה. אם ככה בסייעתא דשמיא, הבנו עכשיו את כל העבודה שלנו בראש השנה. מה? להתחבר אל התורה הקדושה. בא כאן, מה? אז אמרנו, כי כתוב, התורה מתוקה כתוב מדבש, זה לא דבש דברים, זה דבש דבורים. מתוקה, כתוב בתהילים. תהילים, כתוב, הכוונה לדבש דבורים. למה דבש דבורים? יש איזה הסבר, אבל לא זה הזמן הזה. כי דבש שנופל בתוך הדבש של הדבורים, מתקלה מעצמו. יש כמה ביורים, בעזרת השם, עוד ניתן שיעור פעם על דבש, אז נדבר על זה. רבותיי, הטור בסימן תו קופי בית. הטור, אדוננו הטור. נוהגים לומר ארבע פעמים זוכרנו במילה חיים, מופיע בבקשה הראשונה שלנו. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים למענך אלוהים חיים. רבותיי, במשפט אחד, ארבע פעמים חיים. ארבע פעמים. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים למענך אלוהים. ארבע פעמים חיים. אחרי זה כל בקשה שוב פעם חיים. מי חמוך אב הרחמים זוכר את שוריו? לחיים ברחמים. אחרי זה הוא כתוב לחיים טובים. אחרי זה בספר חיים, ברכה ושלום. ארבע פעמים בראשון, ואחרי זה כל אחד, ואומרת כמה פעמים אתה מזכיר את זה? שבע פעמים אתה מזכיר את המילה חיים. בכל אחד מהם חיים בנפרד, בראשון ארבע פעמים חיים. למה חיים כל הזמן חיים? כי זה מה אתה מבקש, חיים. זה אנשים, ראש השנה, הקדוש ברוך הוא קוצב חיים. אחויית חיים לכל חי. ראש השנה, הקדוש ברוך הוא קוצב חיים לכל חי. אבל ראיתי באחד המפרשים, לא זוכר מי אומר את זה. אחד המפרשים אומר, מבקשים מהקדוש ברוך הוא לא רק חיים. מה אתה מבקש? אומרת הגמרא, ארבעה חשובים כמתים. מי זה ארבעה שחשובים כמתים? אומרים חז"ל, אני חשוב כמת. מי שאין לו ילדים חשוב כמת. מצורע חשוב כמת. עיוור חשוב כמת. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זוכנו לחיים. אני לא רק מבקש ממך חיים, אני מבקש ממך דבר אחד, ריבונו של עולם, ארבע חשובים כמת. אתה יכול לתת לי חיים, אבל הפוך אותי למת בחיים. איך? רחמנא ליצלן, מצורע. רחמנא ליצלן, בלי ילדים. רחמנא ליצלן, אני. רחמנא ליצלן, עיוור. אז ריבונו של עולם, זוכנו לחיים. שהחיים יהיו חיים, בלי עיוורון, עם ילדים, בלי צרת ועם כסף. שהחיים יהיו מושלמים. אז הבקשה של ארבע פעמים חיים, כדי שהחיים יהיו מושלמים. שלא יהיה לך חיים מבחינת מוות בתוכו. בא אדוננו הטור תו קוף פי בית וסופר כמה אותיות יש בזוכרנו לחיים. מישהו ספר כמה אותיות יש? אה? לא, אה? כמה? לפחות 16. טוב. רבותיי, כמה אותיות יש? אה? לא, זה קרוב. למה 67? פז. אוקיי. הטור ספר, שאל מישהו, תגיד כמה אותיות יש מי חמוך. הוא אומר, לא יודע, אני יודע כמה דולרים יש לי. יודע כמה אותיות, סופר. כותב הטור 68 אותיות. 68 אותיות יש בזוכנו לחיים. האמת היא, לא ספרתי, אבל אם הטור אומר, אני סומך עליו. כותב הטור, חיים בגימטריה 68, ולכן הוא אומר, מספר האותיות בבקשת החיים 68 אותיות. הלאה, כמניין חיים, והם כנגד סמכת אלפין שיש בדיברות הראשונות. סמכת אלפין, 68 אלפים, יש באנוכי השם אלוקיך עד וכל אשר לרעך. 68 אלפים,
שיש בדברות ראשונות, על שם העץ חיים מילה מחזיקים בה, ואנו מבקשים חיים בזכות התורה. כותב התור, אתה בא לבקש חיים, זוכנו לחיים ולחפש בחיים, בזכות מה? אומר הקדוש ברוך הוא, אדוני, יש לי צינור שמשפיץ חיים, אתה צריך למלא דלק, אתה יודע איפה אתה הולך? לסונול. אתה בסונול ממלא דלק, נכון? אני יודע איפה ממלאים חיים. אתה יודע איך ממלאים חיים? זוכנו לחיים סמכת אותיות, סמכת אלפין בעשרת הדיברות הראשונות. כנגד מה? עץ חיים מילה מחזיקים בו, מחזיקים בה. זה מקור החיים. כותב בעל הטורים, פסוק בפרשת השבוע. ובחרת בחיים, כותב בעל הטורים. בחיים, כמה זה בגימטריה? 70. חיים 70, 68. בחיים, 70. עולה 70 לומר שבשבעים פנים התורה נדרשת. וכן סוד השם ליראיו, כמה זה סוד? 70. וחיי האדם ימי שנותינו בהם 70 שנה. מה הוא רוצה לומר בזה? פירוש הדבר שבזכות התורה שהיא תורת חיים, זוכה האדם לחיים. אומר הספר זאת ליעקב. במעמד הר סיני, כשהקדוש ברוך הוא פתח ואמר, אני לא אחיה השם אלוהיך, מה קרה? פרחה נשמתם, כולם מתו. מתי חזרה להם הנשמה? אז בחז"ל כתוב שמה? שהקדוש ברוך הוא שם עליהם טל של תחייה, והטל של תחייה הוא זה שהקים אותם. אומרת הגמרא כתובות דף קי"א, כי טל אורות עליך. אומר חז"ל, כל המשתמש באור תורה, אור תורה מחייהו, וכל שאינו משתמש באור תורה, אין אור תורה מחייהו. אומר המדרש בשיר השירים, חיכו ממתקים בשעה ששמעו ישראל בסיני, אנוכי פרחה נשמתם. תני רבי שמעון בר יוחאי אומר, תוירו שנתן להם הקדוש ברוך הוא לישראל, החזירה להם את נפשותיהם. מה מחזיר את החיים? תוירו. שנאמר, תוירס השם תמימו, משיבס נופש. התורה היא זאת שנותנת חיים. רבותיי, עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו אל הנקודה שאיתה נסיים להיום. בסייעתא דשמיא, כולנו נעמוד ביום רביעי ונבקש מהקדוש ברוך הוא חיים. לחיים טובים תכתבנו אלוקים חיים, כולנו נבקש. נבקש חיים טובים. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי את המתכון לחיים. מתכון לחיים! מה המתכון לחיים? תורה! זה המתכון לחיים. אתה רוצה חיים? אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מבטיח לך, אני מתחבר למקור החיים שלך. עד היום הייתי רק שעה בשיעור, מהשבוע, מעזרת השם, תשע"ח, בעזרת השם הולך להיות שעתיים שיעור, שעה וחצי שיעור. אתה לא יכול יותר משעה, למה? כי אתה לא קולט יותר משעה, אין בעיה. אחרי תפילת שחרית אתה יכול 5 דקות, 10 דקות אחרי שחרית, כולם הלכו מבית הכנסת שקט, בתפילה צפוף, כך כתוב, עומדים צפופים, בעמידה תפילת ה-18 צפוף, משתחווים הגיעו לעלינו, יש מקום, כולם כבר ברחו הביתה. יש מקום, אתה יכול בעזרת השם לשבת בית מדרש, שקט, אתה מוציא לך מהתיק משניות, יש היום משניות קטנות, אתה מוציא אותן, לומד 2 משניות, מה אתה צריך שהילדים שלך יריבו? אחרי המוות מי לומד איזה משניות? מקוואות, הוא ילמד, אני לומד מקוואות, אני רק פרקי אבות. אחרי זה צריכים למכור את זה לכל אחד, בוא תלמד על אבא שלי, זכרונו לברכה, כך, 200 שקל, תלמד, תגיד. תלמד על עצמך, תגיד משניות, כל יום 2 משניות. שתה על עצמך, כמה שנים, גמרת משניות, כל יום 2 הלכות. גמרת, אתה מתחבר לצינור של החיים. התורה זה החיים, כי הם חיינו, זה החיים שלנו. רבותיי, כל התקיעת שופר, כל התפוח בדבש, הכל עוסק בקבלת התורה. הסתיימה לשנה בשיעה טובה בעזרת השם, בשיעתא דשמיא. השיעור הבא כבר יהיה בשנת תשע"ח, כאן המקום. להודות לקדוש ברוך הוא, השיר והשבח לחי עולמים, שזכינו בסייעתא דשמיא לשבת בצוותא ולעסוק בתורה בסייעתא דשמיא במשך שנה שלמה. וכאן שאתה מודה לקדוש ברוך הוא, כאן המקום לבקש שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו רוח ממרומים, שנזכה לחדש בתורה ולשב בצוותא עוד שנה ונעסוק בתורה. וכאן המקום לאחל לכל המשתתפים בשיעור, לכל הצופים בבית, לכל האנשים ששומעים את השיעורים, שיהיה לכולם שנה טובה ומתוקה, שנה של מילוי כל משאלות הלב לטובה. רבותיי, תגידו אמן בקול, שנת פרנסה, שנה של בריאות, שנה של שמחות, שנה של שידוכים, שנה שהקדוש ברוך הוא יפקוד את הבנים כולם בזרע של קיימה, שנה שנראה כולם בביאס גואל צדק במהירו ביומנו, אומן ואומן.